אני גאה להגיד שחברת או משרד של ישראל מינוס בולגריה דוט קום המטפל בהנפקת דרכונים בולגריים, אזרחות בולגרית, קיבל ממני היום בעקבות שיחה מעמיקה ורבת קשב עם העובדת של המשרד, קיבל ציון ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10. כמו שאתם רואים, אני אקבל שירותים מהמשרד הזה, גם אם זה אישורים חריגים וגם אם זה דברים אחרים עבור עסקיי בבולגריה. אז זהו, מר איליה בקלוב, תהיה גאה בעובדת שלך ואני גאה במשרד שלך.